לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. טוב, תקשיבו. אני פתאום קלטתי שהסרטונים שיש לי עליהם הכי הרבה צפיות זה סרטונים של עוגת מוס. אז אמרתי לעצמי, אם אתם כל כך אוהבים את זה, אז למה לא לעשות עוד סרטון כזה? היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים מוס טריקולוטוס. כמו עוגת טריקולד, רק על בסיס עוגיות וממרח לוטוס. זה הולך להיות אימאלה ואבאלה. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. נתחיל בתחתית. בקערה נשים 20 עוגיות לוטוס תכונות דק, ונוסיף 50 גרם חמאה מומסת, נערבב היטב לאיחוד, ונעביר לרינג בקוטר 18. מרבדים את הרינג בשקף וסוגרים בעזרת סלוטייפ. אני השתמשתי בסלוטייפ נייר, אבל זה ממש לא משנה הסוג. נשפוך את הביסקוויטים לתבנית, ונהדק בעזרת הידיים. לסיום, אני אוהבת לעבור עם כפית מסביב כדי שתצא לנו תחתית מושלמת ומדויקת. נכניס למקפיא ובינתיים נכין את הקרם. בקערה נשים 8 גרם ג'לטין ו-40 מיל מים. נערבב היטב וניתן לזה לנוח בצד 10 דקות. לא לפחד מג'לטין, חברים. בקערה נשים 200 גרם שוקולד לבן ו-100 מיל שמנת מתוקה. נמיס כדקה במיקרו ונערבב היטב עד להמסה מלאה. נמיס את הג'לטין 10 שניות במיקרו ונוסיף לתוך השוקולד. נערבב היטב. נוסיף 500 גרם גבינה לבנה בטמפרטורת החדר, זה חשוב מאוד. נוסיף אותה בהדרגה ונערבב היטב. בקערת המיקסר נקציף 650 מיל שמנת מתוקה עם כפית, מחית או תמצית וניל עד למרקם יוגורט. תסתכלו, ככה זה אמור להיראות. נעביר שליש מהקצפת לתערוב את השוקולד עם הגבינה ונקפל לאיחוד. ניקח את כל תערוב את השוקולד ונעביר לשאר הקצפת ונמשיך בתנועות קיפול עד לאיחוד. נחלק את הבלילה לשלוש קערות. אם בא לכם שייצאו לכם שכבות ממש מדויקות, תשקלו את כל המסה ואז תחלקו שווה בשווה. קערה אחת אני משאירה בלבן. לקערה השנייה אני מוסיפה שתי כפות ממרח שוקולד וכף ממרח לוטוס, ומערבבים לאיחוד. לקערה השנייה אני מוסיפה שתי כפות ממרח לוטוס, ושוב ערבוב עד לאיחוד. ניקח את התחתית שלנו, נמזוג את תערובת השוקולד ונכניס למקפיא לחצי שעה. את שאר המוס אני שומרת בחוץ בטמפרטורת החדר. לאחר חצי שעה אני מוסיפה את בלילת הלוטוס, מיישרת מעט ושוב מכניסה למקפיא לחצי שעה. לאחר חצי שעה אני מוסיפה את הבלילה הלבנה והאחרונה, מיישרת ולמקפיא לפחות לשש שעות, חברים. לקישוט השתמשתי בתבנית ספירלה מהממת שקניתי מחנות שמתמחה באפייה, שופכים ממרח לוטוס מומס מעט, מוציאים את בועות האוויר ומכניסים למקפיא לשעתיים. לאחר שש שעות אני מחלצת את העוגה מהרינג, וואי וואי איזה יפה, מקלפת את השקף וגם את הסלוטייפ אם הוא נשאר על העוגה בטעות. חילצתי את הספירלה המהממת ואני פשוט מניחה אותה מעל העוגה. פיניש אחרון עם כדורי קליק. וטאדאם! קבלו את כל היופי הזה. אני בשוק. אין, אני בשוק. לא לשכוח שהמתכון הכתוב והמלא נמצא בתיבת המידע. קבלו גם מבט מבפנים. וואי, וואי, וואי. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי הפעם בתגובות איזו עוגת מוס הכי אהבתם מכל העוגות מוס שיש לי כאן בערוץ. ונעבור למבחן הטעימה. אימאלה, מה זה הדבר הזה? אימאלה,